חסידי אומות העולם כראול ולנברג הוכיחו שבעצם הטוב סופו לנצח. החזיר לנו את האמונה בבני אדם, הביאו את התקווה למקום שבו לא הייתה תקווה. אלשנק אקרום ורגה אימרי תוד וזלני סאונגרא אתה התלהתת את נדיה שמיין és mi nagyon-nagyon örülünk annak, hogy a te jelenlétedben fogjuk leleplezni ezt a szobrot. Varga ő egyad a omanim a gdolim lo rak be Ungária, ele be Európa, de egyad a omanim a meatim baolam, שיש לו מוזיאון, יש בבודפסט מוזיאון ורגה, שהוא מוזיאון גדול מאוד, שיש בו רק יצירות של ורגה. זה יום שאיחר לבוא. לוולנברג חתו שלוש אומות. חתו כמובן ההונגרים, שאילולי שיתוף הפעולה שלהם עם הגרמנים, לא היה צורך בכך שוולנברג יקריב את חייו. חתו השוודים, שאחרי המלחמה כשידעו שוולנברג נמצא בידי הרוסים, לא עשו מאמץ ראוי כדי להציל אותו, כי לא רצו לריב עם סטלין. וחטאו היהודים, חטאנו אנחנו, כי אחרי המלחמה היינו כל כך שקועים באבל ובצער שלנו, שפשוט שכחנו על וולנברג. ולא דאגנו ולא הפעלנו את יהדות העולם כדי להושיע אותו. אני מרגיש שאנחנו באים עכשיו קצת לחפר על אבונותינו. לפני שנה וחצי טלפן לי משה לרר אמיתי ממעריב. היה לי מדור קבוע במקומון ששמו צפון העיר, בשם לכל רחוב יש שם. ומדי שבוע כתבתי על שם המסתתר מאחורי רחוב. כך הגעתי גם לרחוב ולנברג, ולא פעם עלתה בראשי המחשבה מדוע אין אנחנו מנציחים את זכרו של אותו אדם שמן הכתובים למדתי שעשה נצורות ונפלאות לטובת יהודי הונגריה בשלהי מלחמת העולם השנייה. טלפנתי ל חבר הכנסת יוסף לפיד ואמרתי לו, תומי ידידי, מה דעתך שנאזכר את ראול ולנברג ברחוב שנושא את שמו, ויש לי אפילו מקום טוב מאוד כדי להציב שם את הפסל או מה שתבחרו לעשות. תומי לפיד, ש משפחתו ניצלה תודות למאמציו של וולנברג בסוף מלחמת העולם השנייה, התלהב כמובן מהרעיון. אני נזכרתי בפסל המאוד מרשים של וולנברג, מעשה ידיו של אימרה ורגה, פסל הונגרי מאוד מפורסם, וחשבתי להשיג היתק של אותו הפסל. פניתי לשגרירה שלנו בהונגריה, והיא שקשרה את הקשר ביני לבין ורגה, ואז התחלנו במסע ומתן. ראש העיר, שהוא ממעט לדבר ומרבה לעשות, כשטלפנתי לו הוא אמר לי כמה זה עולה, אמרתי לו, הוא אמר לי תשיג את חצי הכסף ואת החצי השני התל אביב העירייה תיתן. ואז פניתי אל רון לאודר, התורם היהודי החשוב מארצות הברית, שיש לו קשרים מאוד הדוקים עם הונגריה, כי אסטה לאודר, האמא שלו, היא יהודיה הונגריה. ורון לאודר, בלי לשאול פעמיים, כשאמרתי לו את הסיבה, אמר, יש לך חצי הכסף. וכך נאסף בקלות יחסית הכסף הלא מבוטל שהיה דרוש למבצע הזה. אני חשבתי שאפשר יהיה לצקת את הפסל על בסיס הפסל המקורי, אבל התברר שהשלטונות ההונגרים של קדר
הרסו את התבנית המקורית כי לא רצו שיקומו עוד פסלים. In Hungary, it was forbidden to talk about Wallenberg for a long time. It took an incredible amount of courage to invent a plan for Raoul Wallenberg statue in 1984 in Hungary. Imre Varga accepted the job and completed it. Imre Varga not only made a statue about Wallenberg, he brought back him to the Hungarian public and the Hungarian recalling. לוולנברג יש שלוש זכויות גדולות בהצלת יהודים בהונגריה. זכות אחת שהיא אסטרטגית. הוא הפעיל את השפעתו כדי לדחות את הטרנספורט של יהודי בודפסט לאושוויץ. הוא הצליח להפחיד קצת את הממשלה ההונגרית בקונסקוונציות של גירוש כזה אחרי המלחמה, ולכן הרוויח כמה שבועות שבעצם עזרו להציל את יהדות בודפסט, כי כאשר כבר רצו לגרש את היהודים, הרוסים כבר סגרו על העיר. 10 ביולי 1944 זה יום שאחד מהימים שאני בחיים לא אשכח. באותו יום ראול וולנברג הציל החיים שלי. היה לנו פגישה לפני שם, זה קולנוע שהקבועה של השם מחתרת. פתאום מגיע איזה יהודי שאני לא מכיר אותו עם פתק ביד, אולי אתה יכול לקרוא לי, אז באופן אוטומטי לקחתי ביד הפתק שהוא נותן לי. ברגע שהוא מדבר ככה, פתאום באו שני שוטרים, ז'נדרמרים, והאיש הזה נעלם. ולקחו לי הפתק מהיד. באותו רגע ראיתי שאני אבוד. אני עומד פה לפני השחרור, ואולי חודש, חודשיים, רוסים כבר מתקרבים לבודפסט, וזה צריך להיות הסוף שלי. פתאום, באיזה רכב, מרצדס, עם הדגל זר, עוצר, קופץ בן אדם החוצה, פונה לשוטרים ויש לו כל מיני יערות, כנראה גם הונגרית, והם תקף עמדים דום, וראיתי שהם דין לפני איזו אישיות. והוא פותח אותו, ודוחף ככה בעדינות, תיכנס מהר, בבקשה, ונוסעים. לא יכולתי להאמין מה קורה פה. משכתי אותי ביד, אולי זה חלום, מה זה? אתה מדבר גרמנית? כן, מדבר בגרמנית. באיזה מחנה הייתי? אני לא הייתי באף מחנה. כל המלחמה, לא במחנה, לא בגטו, רק מאבק נגד גרמנים. או, זה מעניין. ואיפה עבדת? עבדתי בבית חולים. אתה דוקטור? אני לא דוקטור, אבל עבדתי בבית חולים בתור... היה לי דיפלומה רפואית. זה יכול להיות, והחולים לא התלוננו? לא, אף אחד לא התלונן. אף אחד. זה לא יכול להיות. כן, עבדתי בפתולוגיה. צחק. דבר כזה לא שמעתי, ותתקשר אליי. וגם חברים, אני רוצה להכיר אתכם. ויש כל מיני תוכניות, אבל אתה יהודי ראשון שאני מציל. בוא תשמע ממני דברים. הגענו לשגרות, ונתן לי את התמונה שלו, והוא חשב שכל זאת יש לי משהו מהרפואה, וכל המחלקה תרופות נתן לי, והיו ארגזים בתרופות בשוודיה, ומזון
קנינו, אבל בהתחלה, אחר כך לא התעסקתי בזה, מהעיקרים הונגרים. שם היה אוכל בשפע, זה לא באירופה שהיו תלושי מזון. היה לו גם מעשה טקטי מאוד חשוב, שהוא חילק אלפי תעודות חסות שוודיות. לי הייתה תעודה כזו, לאמא שלי הייתה תעודה כזו, והתעודות האלה עזרו לנו להיות בחסותם של בתים שוודיים, כמו שהיו בתים שוויצריים ובתים של ותיקן ובתים ספרדים ובתים של סן סלוודור. בבתים האלה החיים היו קצת יותר נסבלים מאשר בבתים של הגטו ללא חסויות, בין השאר מן שהיה שם בית חולים שהציל חיי יהודים רבים. הניירות או היה של ולנברג היו הכי אמינות, שלא היו איזה רק ניירות חסות כמו של אחרים, זה היו ממש דרכונים. אני הייתי עם אמא שלי, את אבא לקחו כבר אז לאושוויץ ולמאוטהאוזן, אני הייתי עם אמא שלי, הבר מצווה שלי היה במרתף של הבית בגטו, והיו רק זקנים ילדים, כי גברים יהודים כבר נלקחו מזמן. אחרי 15 אוקטובר 1944, זה השלטון של הנאצים, יותר קרוי לנאצים, ההונגרים, צלב החץ, הגיעו בשלטון במהפכה, מובן בעזרת הגרמנים, ו... כל יהודי שהם תפסו עם ניירות מניירות, לקחו לגשר של דנובה, ואלפים כל יום, אלפים יהודים לדנובה. כל יום פוגרומים, כל יום, כל הבתים, ואף אחד לא יצא לרחוב. ועבודה שלו הייתה, אפילו הוא עבד, לא פעם אחת הלך לגשר והוציא משם יהודים. היו טרנספורטים שאייכמן, שכבר עזב בעצם ההונגריה, אז הוא חזר כדי לארגן מצעד המוות. הוא כבר רץ אחרי עם הרכב, אחרי מסעת המוות, והציל משם יהודים שהיה לכם דרכון שוודי. קשה, קשה לתאר מה הוא בן אדם עשה. אני רק זוכר שבהתחלה הוא אמר לי, תדע לך, אין בשבילי דבר שזה בלתי אפשרי. זה העקרון של החיים שלי. ויום אחד נכנסו לבית פשיסטים הונגרים ואספו את כל הנשים, ואימא שלי נפרדה ממני בנשיקה, וידעתי שאני רואה אותה בפעם האחרונה, ונשארתי לבד, זר לחלוטין לכל הסביבה שלי, אומלל ומייבב. זה היה בבוקר, ובערבו של אותו יום אמא שלי ועוד כמה נשים חזרו וחיבקה אותי ולשכה אותי ובכתה ואמרה, הוא הציל אותנו, הוא הציל אותי. ואני ידעתי על מי היא מדברת, כי האגדה על ראול ולנברג הסתובבה בינינו בתוך הגטו. מתברר שמישהו הספיק להודיע לשגרירות השוודית על המשלוח הזה של יהודיות, וולנברג במוכנית הדיפלומטית שלו השיג את השיירה, עצר את השיירה ודרש מהמפקד ההונגרי לשחרר את הנשים שבחסותו. המצב היה כבר כל כך מדורדר שההונגרי הזה יכול היה לשלוף אקדח ולהרוג את וולנברג. אבל ההונגרי הזה בא עוד מהתקופה האוסטרו-הונגרית שבה אוטו דיפלומטי עם שגריר עשה עליו רושם, והוא שחרר את הנשים שהיו בחסותו של ולנברג, וככה הוא הציל את חיי אמי,
באנו לווילה מפוארת, עמדו שם סלב קרס ושוטרים וצבא מסביב. זה בית של שר החוץ גבור קמני. ירדה ממדרגות גברת בהיריון, גברת אליזבת ברונית אליזבת קמני. היא בחודש שבי בהיריון, אבל היא פעילה בהסלת יהודים. הדמות של ולנברג, הוא היה בחור מקסים, ועכשיו אני הבנתי שהוא היה בקשר אדוק עם הברונית, וראיתי הפגישות שבאתי כמה פעמים עם הברונית שלו, אז זה היה יותר משיחה של ידידים. והוא פנה אליה, דוב ברונית. בזמן האחרון, האנשי צלב חץ עוצרים אנשים עם דרכונים שוודים או שוויצרים, ואולי את יכולה להשפיע לבעליך. אותו יום, קשה להאמין, בשעה 5 בערב, הרדיו הפסיק השידור, וכמה פעמים, הודעה חשובה, הודעה חשובה, הודעה חשובה. מהיום, פקודת ממשלת הונגריה, לכבד כל הדרכונים ואנשים שכבר יושבים במזוהר, שעצרו אותם במכונות, לשחרר אותם, וזה פקודה. וחזרו על זה כמה פעמים. אחרי השידור רדיו, ולנברג היה הכל יכול. בדיוק. When we look at this statue, we remember the Holocaust. We also remember Raoul Wallenberg, a man of rare courage. But it will also inspire hope, reminding us that there are always good people out there who are ready to fight evil, even at the risk of their own lives. It will remind us that even during the dark days of the Holocaust, there were people who opposed Nazism. There were Jews and non-Jews who struggled to save fellow human beings from being murdered. For younger Swedish diplomats, the diplomat Raoul Wallenberg stands out as an example, demonstrating that it is still possible to make a difference, that acts of idealism and heroism are not only confined to history books, children's stories, or Hollywood movies. In fact, according to a recent opinion poll that I read about in Sweden when I was there a few weeks ago, Raoul Wallenberg was considered to be one of the top 10 of people with whom Swedish people identified as their heroes. This statue will also remind us that leadership and courage are still needed to combat such evil. Thank you very much. אני חושב שלאנשים מסוימים מגיע שיזכרו ויזכרו אותם לדורות, אפילו אם הצעירים של היום אינם יודעים בדיוק מי הוא ראול ולנברג, מי היה פועלו וכיצד הוא פעל. אתה יודע מי היה ראול ולנברג? אני חושב שאחד מ... סדר מות העולם. הדמות של ולנברג חשוב מאוד שהדור המשך, הנוער שלנו, לא ישכח לעולם.
אני רוצה להגיד כמה מילים הוקרה לגברת דוקטור פישמן מבאר שבע, שהיא עומדת בראש עמותה למען זכר של והוקרה של ולנברג. חבל הסוף של ולנברג, אף אחד לא ציפה. ואני חושב העולם לא עשה מספיק כדי לשחרר אותו מהרוסים. שאולי כל זאת יש רוסים ששמעו או לא עכשיו או לפני שנים, או ישבו בבית סוהר וכל מיני דולגים על ולנברג. ואני מרגיש ממעמקי נפשי שאני מחזיר היום חוף קטן לוולנברג על כך שהציל את אמא שלי. תודה רבה לכם. המקיים נפש אחת כאילו קיים עולם מלא. ואם נחשב את רבבות היהודים שניצלו מהשואה בזכותו של ראול ולנברג, וכל אחד מהניצולים כמוני וכמו חבריי הרבים הקים משפחה, זכה לגדל ילדים, נכדים ונינים, הרי עשו חשבון איזה שבט גדול גדול ועצום חי בארץ ובעולם הודות לפועלו של ראול ולנברג. העיר הזאת מתכבדת בפסלו של ראול ולנברג שעומד כאן, ואולי לא בשבילנו, בשביל ילדינו ונכדינו, שכשיעברו כאן ויראו את השם ויראו את הפסל וישאלו את השאלה ויקבלו את ההיסטוריה, שישמש בשבילם את אותו אור, את אותו נצנוץ של אנושיות שהוא העיקר בכל הסיפור הזה. תהי האנדרטה הזאת מזכרת ותזכורת לכל עם ישראל באשר הוא, ויצדיע לכל חסידי אומות העולם ובראשם ראול ולנברג.